עכשיו נמצאים ב-9 בבוקר, 8:50, מקבלים סחורה כבר את הסוף שהסחורה מקבלים, באותו זמן מקבלים סחורה וגם מוציאים סחורה מהדלת האחורית. זה אופרציה שלמה שמסכמת בערך חודש וחצי של עבודת מטה אינטנסיבית אצלנו, וברמה מעלינו עוד אפילו כמה חודשים אחורה של רכש ועיתוד מלאים ודברים כאלה. הכל מתנקז ליום הזה, ובעזרת השם לכל החיילים יהיה אוכל לחג כמו שצריך. חג שמח.